זה נושא גדול וחשוב. קודם כל אני רוצה להגיד שאין אדם בלי טעויות. אפילו הייתי אומרת שאין אדם בלי חטאים. חטאים מלשון להחטיא. אנחנו לפעמים מחטיאים את המטרה שלנו. זה ממש חלק מהאנושיות. זה נכון גם על אנשים גדולים, זה נכון גם על אנשים קטנים, עדיין. זה נכון על כולנו, וחז"ל אומרים שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. אני רגע רוצה לדבר על זה. אני חושבת שזו תובנה מאוד מאוד עמוקה. אדם שנפל, חטא, יודע משהו על העולם שאדם שפחות נפל או לא נפל בהקשר הזה, פחות יודע. הוא יודע גם את הדרך חזרה. ויש משהו בהתנסויות האלה שהוא בוודאי חורט בנפש שלנו משהו. אפשר לומר שזו סריטה. זאת אומרת, יש סריטות בעולם, ואנחנו לא מזמינים את הנפילות האלה. זאת אומרת, אני לא קמה בבוקר ואומרת, וואו, הלוואי והיום אני אפול במשהו. ממש לא. ומצד שני, יש משהו בתהליך הזה. של לראות את עצמי במקום שלא רציתי להיות בו. ולדעת את זה, אולי לפעמים להתייסר על זה. אבל לדעת גם שיש לי את הכוח לחזור, אני מרגישה שזה נותן הבנות אחרות לגמרי על העולם, ושזה מקרב מאוד בין אנשים. דווקא המקום הלא שלם שלנו הוא מקום שאפשר להתקרב בו, הוא מקום שאפשר לייעץ בו. הוא מקום... יש שאלה כזאת, כן? יש את המנהיגות של יוסף ויש את המנהיגות של יהודה. שיוסף הוא דמות הצדיק המוחלט, שלא התפתה בשום אופן, גם בתנאים הכי קשים, ויהודה הוא נופל כמעט מקצועי. ככה כמה פעמים, הוא ואחריו דוד, שבא מזרעו. ואני מרגישה שלא במקרה הם, המשיח יהיה, המשיח האחרון יהיה משיח בן דוד. כי דווקא דוד, דווקא... צאצא יהודה יודע ליפול, יודע להגיד צדקה ממני, ויודע לקום, נכון? דוד הקים את עולה של תשובה. אני חושבת שזה הדבר הכי משמעותי. נראה לי שאי אפשר לדבר בכלל על תורה ומצוות בלי עולם של תשובה. איך אני חוזרת בימי הטעויות שלי, איך אני קמה מהם. תהליכים נורא נורא יקרים וחשובים. ואני חושבת שרק מנהיגות כזאת בכלל יכולה להבין אותנו.